במשך הימים האחרונים יצא לדבר כמה קהלים שונים ומשונים. שפות אחרות, באנגלית, בעברית, ביידיש, תושבי ארצות הברית, תושבי הארץ, גברים, נשים. לא יודעים, יש לי הרבה מה להוסיף אחרי כל הנאומים. אני כבר מנועם לגמרי. אבל הקהל הזה זה קהל אחר לגמרי, זה הקהל שעומדים בחזית, זה החיילים. אולי תחשבו שנפלתי על הראש, שזה גם נכון במובן מסוים, אבל הדבר הראשון שאצלי בראש עכשיו מיד עולה, זה הבעיה שנקרא שבס ברישס. אני לא מדבר על איכות התפילה בסדר סרדי. שבס ברישס אצל חסידים, שבס ברישס של דיר השביעי. אז כל שנה שבס ברישס היה דורמיטה. בחסידות כתוב שיש דורמיטה בראש השונה. כל ראש השונה אנחנו לא יודעים עד כשבוך יחזיר את המלכות, או לא יחזיר את המלכות, לך תדע מה יקרה. אולי השנה הוא יחזיר, הוא יחליט שיחזיר את העולם, אותו יבואו. על פי התקיס והתפילס אנחנו ממשיכים, אז הוא רוצה להמשיך את העלות בעולם, ואז אנחנו, ברוך השם. בדרך השביעי זה קרה שבס ברישס, משהו אחר לגמרי. אנחנו זכינו שכל שנה, כל שבוע הרב הגיע ליקוט. והחיות של חוסי, בפרט תונים, זה הליקוט שהרב מוציא. זכינו, ברוך השם, יש לנו 40 כרכים לקוט השיחה שאין לנו, כל הרב עשינו ועשינו, שום דבר דומה לזה בכלל. לא בסגנון, לא בתוכן, לא בכמות, לא באיכות. אני לא הולך כאן להעריך במיילס וחשיבס על לקוט השיחה שזה מעל ומעבר. מה קרה בשבס ברישס? שבס ברישס כל שנה לא ידעו, זה הולך להמשיך או לא הולך להמשיך? כי פעם אחת השבס ברישס, הרבי הפסיק את זה. הפסיק את זה למשך שנים, התחיל את זה עוד פעם, אחר כך יהיה עוד פעם שהוא הולך להפסיק. וחשבו זהו, זה ייגמר לקוט השיחס. יש כאלה שיגידו, ברוך השם, אין כל כך הרבה לקוט השיחס ללמוד רכלנו אצלם. וחסידים ככה עמדו כל השבס ברישס במתח, כל עד שבס ברישס, הולך לצאת ליקוט. היו שנים שהיו צריכים להציע את הליקוטים הישנים. לצערנו התרגלנו לזה מאז ח"ז עוד בייז, על המושג הזה שמוציאים ליקוט ישן. אז זה לא הסדר בלבביץ', הסדר שהרב מוציא ליקוט. שבס ברישס זה התחלה של ללמוד לקוט השיחס, מם כרוך לקוט השיחס. מה זה? אני בתור בחור בישיבה, לא בישיבה חב"דית. עשיתי החלטה כל שבוע ללמוד את כל הלקוט השיחס של השבוע. אבל אז היה עוד בגדר כל יוסף שווי. אני לא טועה, זה היה חופי כרוך לקוט השיחס, משהו בערך כזה, גם היה קשה. אז אני לא יודע אם כל הלקוט השיחס, אבל זה החיות, עכשיו יש עוד פעם מתחילים את הלקוט השיחס. היה חסיד בדוודיות של הרב קראו לה השגי גנסבורג, שמתחיל את הניגונים, ולאחרונה הרבה מדברים על סיפור אחר להשגי גנסבורג. בארץ היה עכשיו לוויה, קורת לב של החייל, אני חושב קוראים לו בנימין לב, שם מקדומה, בנו של אחד הרבנים, מרבני אנש, צולן גיור. בלוויה הוא סיפר סיפור מפורסם על השגי גנץ, ואני רוצה לספר על סיפור אחר. אבל אני אספר גם את הסיפור שהוא סיפר. הוא סיפר שבתלוחה, בליל שמחת תורה, הוא הלך לתלוחה, עוד לפני שהוא שמע מה קרה מהבן שלו. הוא סיפר להם את הסיפור של השגי גנסבורג, שנפטרה עליו אשתו, השאיר לו 5 ילדים קטנים, הוא הלך עם כל הילדים לתלוחה. יש סיפור גם על זה, יש סיפור שהגיש התקרר, שורת הבן אדם רוקד כל כך חזק בתלוחה, הוא לא יודע שבאותו יום נפטרה אשתו. זה לא הסיפור שהוא סיפר, הוא סיפר את הסיפור שהגיע התוועדות, היה בדרך כלל מתחיל את התוועדות של שמחת תורה, אני חושב שהיה ליל שמחת תורה, או יום שמחת תורה, אז הוא לא התחיל את הניגונים, פשוט לא יכל. בסוף התוועדות הוא עזר אומץ, והוא התחיל לשיר את השיר ברוסית, מי וגנה מיני פרטונים, שהיום שרים We Want Mashiach Now. והמים אנחנו לא נתבע, ובאש אנחנו לא נשרף. התחיל לשיר את זה, היה לו מאוד קשה ככה, מבחינה נפשית.
ופתאום הרב הסתובב והתחיל לעשות ככה עם הידיים, אמרו שזה היה משהו. מספר, והשליח הזה, הרב, נתן הלב, סיפר את הסיפור הזה בתהלוכה, על החשיבות לרקוד גם כששומעים כל מיני שמועות, הוא לא ידע שזה... אבל לא זה הסיפור שאני רוצה לספר, גם זה סיפור חשוב כשלעצמו. חבר'ה אמרו שהסיבה שהרב עודד אותו כל כך, בגלל שהרב ראה שהוא יצא מהמדידוס והגבולה שלו, אז הרב כמה עם הפונים לפונים. הסיפור שיש לי גרנזברג סיפרה איתו, הבת שלו, יש לו בת דודה שלנו, שיש לי גרנזברג היה איתו מזוודה או תיק, משהו, שלקח אותו בכל מקום, קופסה כזו. הם אף פעם לא ידעו מה, זה פרטי, זה אישי. אף פעם לא יכלו להסתכל בזה. אחרי שהוא נפטר, כבר לא שלום ממנו, אפשר לפתוח או לא, פתחו את התיק, ומצאו שם כל מיני דברים אישיים. אחד הדברים הוא רשם לעצמו, רשם את היחידיס, משהו ששמע ביחידיס. אז הוא יצא מרוסיה, הגיע לארץ, ואחר כך הגיע מארץ, הוא הגיע לכאן ללמוד. בטוב שינחס, לפני שקום המדינה, מה שקוראים לזה בלשונון, מלחמת העצמאות, אז הוא קיבל מברק ומכתב מאבא שלו, אבא שלו היה חסיד, סבדי, שרוף, ואבא שלו כתב לו, יש לך שני אחים שהם לוחמים עכשיו בחזית. ואתה נמצא באמריקה, אתה חושב שהאדם שלך יותר יקר מהאדם שלהם? תחזור לארץ. אז הוא כתב לרב, כתב נכנס ליחידס לא בטוח. הרב הריאץ ענה לו שנוטש, עריק, זה לא מישהו שלא נמצא בחזית. זה לא מישהו שלא נמצא בפרונט. זה מישהו שלא נמצא בתפקיד. התפקיד שלך זה להיות כאן וללמוד. זהו. אז האחים שלו היו במלחמה והוא נמצא כאן. אם אנחנו מאמינים מה שהרב אומר לנו שבחורי ישיבות לא מתגייסים לצבא כי יש להם תפקיד דומה, אותו תפקיד או יותר במובן מסוים של חיילים, אז אנחנו צריכים לקחת את התפקיד שלנו בצורה רצינית. ואם לא, בבקשה תתגייסו. כי באמת אין הסבר, זה עניין של פיקוח נפש ממש. אין הסבר שלם בחורים מסתובבים כאן, חבר'ה קיבלו צו 8, חבר'ה השבת הולך להיות טיסה מאלעל, פעם ראשונה 42 שנה שאלעל טסים בשבת. היום אלעל כבר מנוהל ליהודי חרדי שקנה את אלעל לפני שנתיים. עושים טיסה באלעל כי יש חיילים שחייבים להגיע. לא ביקשו ממני את ההסכמה, הסכמה הרבנית, וקיבלו הסכמה הלכתית, כמובן שהייתי מסכים גם לזה. כי חייבים פיקוח נפש. אז פיקוח נפש, למה כל החברים נמצאים כאן? למה אתם מסתובבים כאן באיסטון פארק ובקינגסטון? האחריכם יבואו אליהם מלחמה ואתם תשבו פה? איזה תירוץ יש? יש רק תירוץ אחד. כי אתם חיילים. כי אתם שומרים על ארץ ישראל עכשיו. איך אתם שומרים? על ידי לימוד התורה. בתוך שינה מדל מלחמת יום כיפור, שכולם מדברים עכשיו על מלחמת יום כיפור. אני לא מהנביאים שיודעים עכשיו, זה כמו מלחמת יום כיפור. דומה, לא דומה, זה כמו מלחמת ששת הימים. איזה הוראות מהרב תקפות בזמן הזה, ואיזה לא כל כך נקטים. אני לא מבין מהדברים הללו. יש אנשים שהם יותר פיקחים ממני, שיודעים בדיוק מה, יודעים להגיד כן, לא, כן, לא. כן, לפחות אני מבין שמישהו יכול להגיד איך לא, אז אני לא מבין. הכפון בתוך שינה מדלת, הרבי הפסיק הרי לדבק בסוכס. ואז הסיפור מרב מרלו מהרגל שלו, שנפצע בסוכה, אז הרב אמר שזה פשוט סכנה ספשס. אז הרבי הפסיק, הרב אמר רק אם יביאו לו סוכה, בזה מרחק מסוים, וגם סוכה מספיק גדולה. וכנראה שבינתיים חב"ד לא הסתדרו מזה. אבל כלפונים, אז הרב הפסיק לדבק, אבל למדל הרב לדבק כמה וכמה פעמים. בפנים בתוך סבן סמדי, בלי משקה. אז הדעות ראשונה בסוכה זה היה בליל בית דחק בסוכה זה תשינה מדל. הרב התחיל להסירה, זה באמצע המלחמה. המלחמה התחילה ביום כיפור, זה נמשך עד, מישהו יודע? רסמית זה חוף טס תשרי. בתקופה שאנחנו נמצאים.
אז הרב התחיל את ההתוודות בצורה מאוד חריפה. היומנים רושמים שזו שיחה הייתה חריפה מאוד, ובכלל שכל ההתוודות הייתה אווירה מתוחה. אונגצויגן ביידיש. למרות שכל ההתוודות הרב דיבר על שמחה. והרב התחיל את ההתוודות ואמר שהסיבה שהוא עושה התוודות בזמן לא רגיל, כי יש משהו לא רצוי שערר אצלו רוגז. הרב סליחה על הביטוי. הרב ראה בקינגסטון שיש בחורים שעומדים ומדברים עם השוטרים. לא היו לאנשים פלאפונים. אז הצורה היחידה שאפשר לשמוע זה משהו מפת בחג. אחרת טוענים, זה לא נמצא בנו, אחרת טוענים שהרב אמר את המילה שוטרים, הרב אמר את המילה קינגסטון בהתחלת ההתוודות, זה לא נופיע בנו. הרב אמר שהתוועדתי בי"ג תשרי, ודיברנו שעכשיו צריך לפות הכל לידי שמחה. הרב הסביר בריחות, ההבדל בין מהמגי לרבי, יש דרך על די מרירוס ועל די טיינס, יש דרך על די שמחה, הצורה שלנו על די שמחה. אז הוא חשב שינצלו את זמן ספרסים שיעשו התוודיות של שמחה. אין שמחה לבייה, אין שמחה פרצת גדר, כמובן בהגבלות היתורות וכו'. הרב הזכיר גם ישעיין ספר של לימוד התורה, בפרט על ידי תלמידי הישיבה. פקוד הרב ישר מסמך לב, ואז הרב חייך ואמר שהוא לא התכוון שיקפידו שמיר סדרי הישיבה, כי יום טוב אין סדר. אבל לפחות שיהיו מסמידים בהתוודיות. יעשו כזה מוגבל, לא? שיצאו התוודיות עם זיק נחסידים, ומסתובבים בחוץ, משוחחים על דובה, על הוד, וחולמים, השוטרים בקינגסטון, כל זה. שיתבואו מזיק נחסידים שהיו בלובביץ', המילים שהרב אמר, בלובביץ', באוטבוץ, בפלטרה, וכיוצא בזה, שידעו מהצעירים, שיספרו להם מה שראו ושמעו. שמישהו יודע א', שילמד א', מישהו יודע ב', שילמד ב'. אז הרב התחיל לרדת על המשפיעים. בצורה חריפה, יש כאלה שבמקומה הם משפיעים. כשמגיעים לכאן, פתאום רפן של הניבוס, כי כאן בסמסם הם לא ועדים. והרב אז אמר שאסור להם להיות שין עם 3 ראשים. ביטוי ידוע אצל חסידים שין, שין זה ראשותיהם, שהיא מילה מסוימת ביידיש. אבל הרב משתמש בביטוי הזה, אומר שין עם 3 ראשים, ראשותיהם שיפלו של שקר. זה אותו דבר שהמילה ביידיש. אז הרב ביקש שיעשו התוודיות הלילה, ויעשו התוודות מחר בבוקר, ויעשו התוודות מחר בלילה. סליחה שזה לא כך הולך במקו שדיברו לפני כן. ומחר בלילה, ומחרתיים בבוקר, ומחרתיים בלילה, ביום ראשון ויום שני ושמיני עצרת, שמחת תורה, שבת בראשית, ועד שיהיה בלשון הפסוק, בדברת הגאולה, אז יהיה כולם ידעו עשי, שיהיה מור לו אורץ וברינגן הסבי כמים ליום החסם. זה הביטוי הידוע של רב מור לו אורץ וברינגן הסבי. אבל למה ההתוודות הייתה? שמע, זה יריד את שכל לי, היה שווה לשתפר עם השוטרים, זה הכינו התוודות. אבל למה דוד קרב? בחורים מסתובבים בחוסר, מה? זה מה שהוא עושה עכשיו באמצע זמן מלחמה, פשוט לא מובן. או לומדים או מתוועדים. ידוע הסיפור שבחול המועד אחרי ההתוודות הזאת, שחבר'ה הביאו פן לרב ובקש למצב בארץ, והרב אמר, למה אתם מבלבלים אותי עם אורשרי, אני בקר של שמחה. כתבתם פן, אני לא לוקח את הפן, תלכו מעניין, תלכי את הפן לצין של הרב הרייץ, אני לא לוקח את הפן, זה דבר נדיר, אני לא יודע מי היה כזה סיפור שהרב לא לוקח פן. כי פן זה קו של מורשרי. אז תשמעו, אני לא נובי ולא בן נובי, אני לא יודע בדיוק מה כן ומה לא, אבל דבר אחד אני כן יודע, שלהסתובב בחוסר מעש בטוח לא מתאים, לא צריך להיות נביא גדול לדעת שהפרט הזה שהרב אמר זה אירוע ניצוץ של כל הדרס. בפרט משום דבר בזמן מלחמה שיש חיילים, או שאתם ארחיקים או שאתם חיילים. אנחנו במצב שקשה מאוד להישאר שבויים. עד כמה שהיינו שבויים לפני כן, זאת אומרת. אחרי כל הזוועות וכל הסיפורים וכמה שאנחנו אומרים, בן אדם שפשוט רוצה לצאת מזה במיעוט נזקים בגוף ונפש. יש כמה כלים שאנחנו כן יודעים אותם. פשוט נחזר על הראשי הדברים שאנחנו יודעים. אנחנו יודעים, אני מאמין באמונה שלמה, יסוד זה ארבע החכמוס. לידי שיש שם עצר ישו וממציא כל נמצא, שהוא לבד אימן לכל הגבול, והוא לבד אוסר ויוסף יעשה לכל המעשים. אמונה פשוטה, לא, זה חסידוס, לא משהו עמוק, זה לא סתם רחוב. אמונה שלם שהקדוש ברוך הוא מנהיג את כל העולם. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, כל שקורה בעולם הקדוש ברוך הוא עושה. אנחנו לא מאמינים בכוח ויוצאים יודעים, שזה כפיר בלוקוס.
לא כל כך להיות עם ידי של המחבלים, לא כל כך להיות עם ידי של משטרת ישראל, מדינת ישראל. אני כבר לא יודע מה יותר חמור. ואנחנו גם, יש מושג שאנחנו מאמינים שיש מושג שנקרא ביטוחן, שיהודי בוטח בהשם, הוא יודע שאנחנו בוטחים בהשם הכל יהיה יותר ואני רבע נגלה. אלה הבסיסים שאנחנו יודעים. ואנחנו מאמינים שיהודי יש כוח שיכול לעזור על ידי פעולות רוחניות, על ידי לימוד התורה, יכול לעשות שיהיה להב בסוהים ומסנקים. בקפיטל של הרב השנה. הקפיטל של הרב זה לא רק שיר, זה גם קפיטל תילם. אז בקפיטל כתוב, אוהב לסוהים רגלינו, שרייך ירושלים, הגמרא אומרת על כך. אומר רב שובר לוי, מי גורם לנו שיעמדו במלחמה? זה פשוט לא רואה מה, זה הקפיטל של הרב השנה. אוהב לסוהים רגלינו, איך רגלינו עומדים במלחמה, עומדים זאת אומרת מנצחים? שערי ירושלים, מה זה שער ירושלים? כפי שעוסקים בתורה. זה הקפיטל של הרב של השנה. בכדי ללמוד תורה צריך למעט לעשות דברים אחרים. בזמן הזה יש משיכה מאוד גדולה, אנשים רוצים להיות מעודכנים. רוצים לדעת מה שקורה. חייבים לדעת מה שקורה. ובמובן מסוים זה מי שלא רוצה לדעת מה שקורה, אז הוא כבר לא שפוי יכול להיות. אבל יש גבול לכל תעלול, יש גבול. שאנשים פשוט מחוברים לפלאפון ולמחשב בצורה לא נורמלית. התמכרות, פשוט מכורים לכך. כאילו שעל ידי כך, כאילו על ידי זה אנחנו עוזרים ומסייעים לחיילים בארץ. אנחנו מעלים את המורל. והמציאות מראה שכל מי שמסתכל לחדשות בצורה תקופה, פשוט המורל שלו יורד, ויש סיבות טובות לכך, בדרך הטבע. והוא משרה על עצמו נגטיביות שלילה וגם על הסביבה מסביב. הלחץ גם כאן מישהו צופה בדברים, תכנים אני אדבר לכם בצורה פתוחה וגלויה. אני חשוף להרבה תכנים נוראים. איך אמר לי מישהו מאז שהתחלתי כאן בשכונה, הוא אמר לי, מה, אתה לא יכול להיות הוכחה, ככה הוא אומר לי, חבר טוב שלי, מה המצב של אנשים? כי אתה רואה את המשוגעים. נגיעים לך כל האנשים בעיות. אז זה רק חצי מהעולם, יש עוד חצי בעולם שהם נורמליים, אתה אף פעם לא רואה אותם. ככה אמר לי איזה ידיד. אני חשוף לפעמים למידע פשוט שקשה מאוד עם זה, אבל אנחנו יודעים את הסיפור של הרב מרש, שאחרי כל יחידס, שהיה צריך להחליף לו את החולצה, להחליף עוד פעם אחרי יחידס, פשוט היה מזיע. אז חסידים אומרים, הסיבה שמורה בשיחות שהיה צריך להיכנס למצב של הבן אדם, כדי להשתתף בצער של הבן אדם, אחר כך צריך לצאת מהמצב של הבן אדם כדי לייעץ לבן אדם. אני לא מבין מה זה רבר, רחוק, ואפילו גם לא בגדר לא מבין, כי זה אפילו לא שלילסה, שלילסה, שלילה. מי שאומר לו איזה חכמה לא ועמוקה, אבל אני יודע מה זה להיכנס במצב של הבן אדם, להבין מה שהוא אומר, וגם מה זה לצאת מזה ונתחיל לייעץ לו. ולשמוע כאלה דברים נוראים, מזעזעים, שאני שומע במשך כל השנה. סתם דברים כל יום, כמה פעמים ביום, וכולו וכולו. ואני קצת מבוגר, וקצת השתפשפתי אחרי כל הסיפורים הללו. וזה מאוד מאוד קשה. ואני צריך למצוא כל מיני טכניקות, איך לחיות כמו בן אדם נורמלי. אחד הדברים זה לשבת ללמוד מהמחסידוס. וזה עוזר מאוד, זה הכדור שאני לוקח. אנשים צעירים שחושבים שהם מבוגרים, שאצלם לא כל דבר בשל, אני פשוט בעצמי מכיר אנשים שהסתכלו בסרטים ומה שקורה עכשיו בארץ, התקלקלו לתמיד. זהו. זה גרם להם נזק בצורה שכבר אי אפשר, בדרך נס וסתם אפשר להחזיר את הכל. טראומה כזו עמוקה. שלא לדבר על כך שזה פשוט פגיעה במה שאתם צריכים לעשות. החיילים באמצע שמסתערים על עזה לא מסתכלים בחדשות. לא פותחים את הטלפון. הם גם לא קמים מאוחר ואומרים, אבל היה התוודות אתמול בלילה. אין כזה דבר. אין תירוצים. חיילים הם חיילים. אנחנו חיילים או לא חיילים? אבל חוץ מזה שזה פשוט מפריע למה שאנחנו צריכים לעשות, כי אנחנו באמת שומרים על ארץ ישראל, תוירו מגינה מעצלות. חוץ מזה פשוט מקלקל את הבן אדם. אני מבקש מכם, אין לי מילים איך להגיד את זה, אני מבקש פשוט אל תסתכלו בדברים הללו.
זה לא מועיל, וזה לא קוראים, זה מזיק. וגם בחדשות, באמת בחור אסור לו להסתכל בעיתונים בכלל. זה במשפיעים שלכם צריכים להגיד לכם, אני לא משפיע שלכם, אז מותר להגיד לא לפי הרצוי, אלא לפי המצוי. לפי האמס, הרב אמר שהוא מוריד את הסיפור הידוע, איך שבחור מסתכל בעיתונים, מכירים את הסיפור, כן? חכם שומע פעמיים. לא שומע. חכם שומע פעמיים. אפשר לשמוע פעמיים? אוקיי. יש סיפור הידוע שהרב הריד את הנשיא יותר כתבים. מהישיבה שאתם לומדים בו. אז עכשיו אתם לא לומדים בישיבה שבבלן כתוב דאחס נסיס. לא, לרב זה ככה, והרב מוריד אז הוא לא מחזיר. למה הרב הריד את הנסיס? בגלל משהו היה לו, הרב היה אכפת לו ממשהו שהיה באיזה דינר של תיאורטים ששאר ראשים מסוים שקשור למדינה בארץ. וזהו. מכיוון שאחד המשפיעים בישיבה היה קצת קשור עם זה, סוף בסוף הוא הסמכות הרוחנית של הישיבה, אז בחורים רדפו אחרי המשפיע הזה, שלכתחילה טענו עליו שלא כזה מקושר. רדפו, לפי גרסה, עם סכינים, אני לא יודע מה זה היה. בכלל, הוא לא של הרב, בגלל לא, הרב הוריד את הנשיא, זה משהו לא נורמלי. אז אנחנו יודעים תמיד שיש משהו אחד שקולט, מזבח קולט. יש עיר מקלט, אז הוא נכנס לחדר של הרב. ידע שבחדר של הרב לא יגעו בה. היום אני כבר לא יודע, יכול להיות שכאן. מזבח קולט, נו. והרב אחר קראתו, שאלת מה קורה, מה? אז הרב ביקש לקרוא לבחורים. אנחנו יודעים מי זה, הבחורים האלה, הקדושים והטהורים, המשפיעים המפורסמים, האחריזם הידועים בלובביץ'. ידוע, כולם יודעים את השמות. אנחנו מספרים שזה מיד ראשון הנוחם, מה שהרב דיבר ביחידוס. הקופונים, הרב קרא לחבר'ה, הם זכו ליחידוס. מה זה לזכות ליחידוס? בצורה לא צפויה, בלי הכנות, בישונה לא קרא להם. הרב התחיל לרדת איתם. על מה? לא על הסכינים. איך זה שבחור תבבים קורא עיתונים? אז זמין יולד ילדנו? על כאלה בחורים משיח לא יוכל להגיד ראו גדולים שגידלתי. מילים, ביטויים. על מה שקראו עיתונים. למה? כי איך הם ידעו שרב הוריד את הנסיס? אתה מבין מה שקורה כאן, כן? איך הם ידעו שרב הוריד את הנסיס בגלל סיפורים המשפיע הזה? זה חייב להיות בגלל שקראו עיתונים. בסגנון של יום, בקבוצת וואטסאפ. אז על זה אני לא הולך לדבר איתכם. לא, אני מדבר איתכם לא כמו משפיע, ולא... אבל לפחות, אפילו אתם כן קוראים בחדשות, זה לא, עיתון זה לאו דווקא אם זה מדפס בנייר, זה יכול להיות גם בצורה דיגיטלית, זה גם נקרא עיתון. תימעטו בזה, לפחות, לא יודע, אתם עושים את זה 5 פעמים ביום, פעמיים ביום. זה פשוט לא בריא. לא בריא ולא מועיל למלחמה. הרמב"ם כותב על ישמעאלים, משיגר סטיימן, שהרמב"ם כותב בצורה מאוד חריפה על הערבים. עד כמה שאנחנו סובלים מהם. צורה מאוד מאוד חריפה, אנשים חושבים שכל הזמן היה תור הזהב, זה רק לאחרונה זה התחיל, כן? הרמב"ם כותב שם שהם נותנים לנו כאלו איסורים שאין ביכולת אדם לסבול. אין ביכולת אדם לסבול, לא ביכולת של אדם לסבול. יש דברים שמעל לסבל שלנו. אז אם זה מעל לסבל האיסורים, ולשמוע על כך, ולחשוב על כך, ולהסתכל בזה, זה פשוט, בן אדם נורמלי לא יכול לסבול את זה. בפרט שזה מנוגד למה שהרב דיבר איתנו, הרב דיבר איתנו במשך כל הזמן, בפרט כשהרב דיבר על הפגיעה שאש"ף רוצה לפגוע, אני שם בשיחה. שם הייתי תלמיד בישיבה, הגענו למנחה, זה היה הסדר, מאורתר הגענו למנחה, מאורתר היה זה בטרוי. והשיחה לא צפויה. הסדר בכלל היה שאחרי מנחה יש לנו רב אפשר לחזור לטרוי או לטרוי, אז היה עזר לו בטרוי. אם יש שיחה, זה יש רבע שעה אחרי השיחה, אבל מתי יש שיחה? נסיב, ויש ימים ידועים. פתאום היה חופכס ניסן, אז לא ידעו על סיפור כזה שנקרא חופכס ניסן. גם שונה אחר כך, חופכס ניסן עליו. הרב מסתובב עליו, עשה את הסימון, אתם סתם מכירים את הסימון, כן? שהרב מסתובב ככה על היד. גם עשה את הסימון, יש 2 סימונים, יש סימון לדולר ויש סימון לשיחה. סימון לשיחה שהרב מסתובב ככה. הרב מסתובב לגן, חצי ככה גוף. זה סימון שהתחילו את הסטנדר. באמצע חזור לשעת וככה עשה את הסיבוב הזה. לאלה שמבינים את הסימונים, רוב הקהל
זה סימן קבוע. מיד הכין את הסטנדר, והרב התחיל להגיד שיחה, בהפתעה גמורה, שיחה שהגיעו אותה, אחר כך הרב עשה בזה קול קויר, כמה קול קויר אז אתם מכירים מהאדמו"ר מלובביץ' שליט"א? אין הרבה, קול קויר וקויר של האדמו"ר מלובביץ' שליט"א. על יסוד השיחה, הרב התחיל את השיחה, ואני זוכר שמעתי גם שלא ידעתי מה הרב מדבר, שהגיעה ידיעה כשעה לפני מנחה בערך, שאושף, אני חושב שאני אומר אושף לא אשף, אני זוכר נכון, שאושף הציעו הודעה בכל המחלקות לפגוע בכל שרי ישראל בכל מקום. וכמו שהם עושים, מדובר בגוף וכולו, ואין כאן אל תפתח פה, לא אמר מה שהם רוצים לעשות. לפגוע, זה אומר צ'פן, צ'פן הכוונה לגעת. צ'פן זה לאו דווקא לפגוע, יכול להיות גם צ'פן, הכוונה בגוף וכולו ואל תפתח פה. אז הרב הלכוי לראש, תרח גוד ותזגלות. אחרי זה תגן תרח גוד, צריך לחשוב טוב, זה יהיה טוב. חלק בגלל כפים. לכתילם, הרב נלחם בזה בצורה רוחנית. אז פשוט לחשוב טוב זה עוזר. היה חסיד קראו לו רב סנדור רידס, להוציא ספר גם על ש"ס, גם על תניא לקר ועל ליבן, על הכירים. אז הוא סיפר שהוא היה פעם אצל הירשלד שניגבר, מה שנקרא רד"צ, הרב קרא לו הירשלד שניגבר. והגיע אליו לביקור רב מנדל חיין, הבן שלו, שהיה הרב בנז'ן. הרד"צ היה הרב בצ'רנוג, הוא היה בנז'ן. בשבת אחרי מנחה, רב מנדל חיין, שהוא היה גוי, נוצם שחיים בריסקי, נצא אותו כתוב חתן, רב מנדל חיין חזר מים לו. והרד"צ שאל אותי ככה מגדס ומספר מה אני אומר למים לו, ומה אני אומר לאחוי זאת. אז אמרתי מה שאני אמרתי וזהו. והוא התחיל להלל את הבן שלו, את הסגנון שלו, וכולו עד להפלי. זה היה בשבת, על החסיד שלו. ביום ראשון, אחרי תפילה, אצל הרד"צ היה תמיד מינים קבוע. בחול, בשבת, בחג. הוא היה בתור רב, ולפעמים מגיע לבית כנסת בעיר, אבל בדרך כלל מן המובטלית שלו. למד לכן יושב שם אחרי תפילה ביום ראשון, וכל הרבנים שהיה זמן של מלחמה, אז כל הפליטים שם, ושאלו אותו כל מיני שאלות בש"ס הפוסקים, ורמד לכן, בפלפול ככה, וכולם שותקים שאומרים את רמד לכן. הוא אומר שכולם היו צמודים לשמוע דבריו בחש גדול. ואז מתקדם אלינו הרד"צ, אביו של הגאון רמד לכן, הוא אומר, יש מדרש, אני לא זוכר בדיוק איפה המדרש נמצא, אבל איך כך יש במדרש. שכשיש מלחמתא של תורה, אנחנו מבטלים את המלחמות בעולם. זה היה בטוב חשיים שהיה מלחמת העולם הראשונה. ואז הוא אמר, אבל אני לא יודע מהפלפולים הללו, אנחנו תוכלו לבטל את המלחמה. והוא מספר לכיבוד אב של רמד חיין, מיד שאב שלו אמר את זה, הוא מפסיק לדבר, הביטלה יש. והכיבוד אב, זהו, כי ידע שאלו לא הפלפולים שהולכים לבטל את המלחמה. אז אני יודע גם מה הפשט, הפשט שזה היה רק ניגר ולא חסידס, אם הפשט שהפלפל לא היה כמו שצריך. אבל יש מושג שזה פלפול, ואנחנו מבטלים את המלחמה בעולם. כך כתוב בשם הברדיק, שחשובים שיש מלחמה, צריך להגיד חילוק. חילוק זה... ככה זה ביטוי אחר לפלפול, כי כל דבר מגיע מהתורה, כשעושים חילק בתורה, כל החי הסברים לזה מהתורה, וכל מה זה שיש מלחמה זה כמו שיסהפכס הצירוף, וככה בדית שלו אומר. ובחיית לזכור אצלנו אומרים שהוא אמר, כשיודעים את הרץ הזה קושיה, אז מיד יש מפלה לגוי. כשאדם גדול מתרץ קושיה, אז יש מפלה לאומה שלמה. וזה הפשט, כתוב בשם המגד ממזרית, שזה הפשט שכתוב בפסוק, על הסניל בן כנז, שהוא היכה את קיר הספר, אז הגמרא אומרת על כך, שהיו 300 הלכות שנשתכחו בימי האבלות של משה רבנו, והסניל בן כנז החזיר אותם בפלפול. אז אומר המגד, כי רצו לכבוש את ארץ ישראל, הפסוק מדבר על כיבוש ארץ ישראל. כדי לכבוש את ארץ ישראל, לכל מקום בארץ ישראל יש חלק בתורה, אז צריך להתפלפל בתורה, ועל ידי כל פלפול כבשו עוד מקום בארץ ישראל. וזה הפשט, ככה המגד אומר, זה הפשט שכתוב בפסוק, ויולן שום בלילה הוא בתוך העמק, זה באמצע המלחמה. אומרת הגמרא, ויולן שום בלילה הוא בתוך העמק, פסוק בישוע, מלמד שלום ועומקו של הלוחם. אז השין, 300 הלכות, שהוא החזיר בפלפול, זה הצורה איך שכבשו את המקומות.
ואז המארי דורסי ואמר, לכן הרבנים, כשמלמדים את הרבנים, אומרים איזה פלפול. כי הם רוצים לכבוש את העיר. כדי שהרבנים יוכלו לכבוש את העיר, חייבים להגיד פלפול, כי זה כך כובשים את העיר. והפלפול אמור להיות שייך, כל פלפול שייך לאותו עיר. אפרופונים, אנחנו חייבים בצבא, יש לנו תפקיד. אם אנחנו למד תורה, זה פשוט דבר שלנו, קוראים לסמכלים, זה המציאות, אדם שלומד מה, הוא מרגיש שהוא עשה משהו. מה בן אדם אחרי שקרא חדשות, קרא ודיבר ופלפל, וכבר החליט מה הצבא צריכה לעשות, אם עדיף להפציץ מהאוויר, הוא בצורה קרקעית. כי יש סיבות לעשות ככה, כי באמת כשאתמול כשביבי נתניהו דיבר איתי, אני אמרתי לו ככה, אבל לא מתברר לי שיש סיבה לעשות אחרת. הוא אומר, אם נגיע למיקרו בסדר פוריננים, הוא שומע כל הסברות. וכל מיני סברות למיניהם, שבעצם יש סברה אחרת שעדיף לעשות סברה אחרת, אבל צריך לכבוש פשוט את העזה, אבל נתחיל לגור בעזה. סברה אחרת, וכל הסברות ממש גאוינס עצומה, וזה עוזר מאוד. כן, כי כל דבר שעוברים כמה למטה, זה מתקיים למעלה, כן? רק שהבעיה שאתם מתווכחים ביניכם. אז פשוט לא יודעים מה לעשות. אז זה לא... רצית לשון, תן לי לגמור משלימה. אז זה לא עוזר, כל הפלפול לבנה לא עוזרים, זה בזבוז זמן, זה לא מה שאתם צריכים. זה פשוט קורה, בן אדם שכך עושה כל יום, משהו אחר, יש ריקנות. הגיע אליי שליח, אמר לי שיש לו מישהו בעיר, רוצה לנסוע לארץ, זאת אומרת, אתה יודע להחזיק בנשק? הוא אומר, לא, אבל איך אני יכול להיות כאן? אז שאלתי, מה לייעץ לו? אמרתי, אם היא יכול לעשות משהו, אבל שיעשה, אם לא שיעשה משהו כאן. תייעץ לו שיסגור את הביזנס, וייכנס לישיבה, יתחיל ללמוד, הוא יכול לעזור. אם הוא מניח תפילין של רש"י, שניח לבין אותם גם, אני יודע. יש אנשים מרגישים, הם רוצים לעשות משהו, איך אני יכול לשבת? אמרו לי שתי חבר'ה השבוע, בחורים. אנחנו חייבים להתגייס. כי אנחנו לא לומדים ממילא. חייבים להתגייס. ואני מבין מאיפה הם מגיעים. אבל אני לא יודע למה חייבים להתגייס, הם יכולים פשוט להתחיל ללמוד. ללמוד יותר קל מאשר להתגייס. אז יש לנו תפקיד. ואתם אלה ששומעים על ארץ ישראל ועל תושבי ארץ ישראל ועל ההצלחה של המלחמה בעזה, זה פשוט תלוי בכם. אם אנחנו לרגע חושבים שצה"ל ינצח כאן, שצה"ל יביא לנו ניצחון, אנחנו גם טיפשים וגם אפוקורסים. אין סיכוי בעולם בדרך הטבע שאנחנו נגיע לניצחון על ידי צה"ל. צה"ל הביא לנו את כל הבעיה שיש לנו עד עכשיו. משטרת ישראל, מדינת ישראל, המודיעין של ישראל, והביטחון של עשרי הביטחון, הם הביא לנו את הבעיה. אין כזה, צה"ל לא עושה שום דבר, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. ולא נאמר עוד אלוקינו למעשה ידינו, אסור להשתחוות לפסל, יש גם פסל שנקרא צה"ל. זה סוג של עבודה זרה. אנחנו לא מאמינים בזה, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא. אנחנו מנסים נשיאנו, אנחנו בזכויות שיש לנו, אנחנו מאמינים. יש כלי בדרך הטבע, הכלי בדרך הטבע, כמו שאני הולך לרופא, זה כתוב שהולכים לרופא קטן, מלאך קטן נגיד, או הולכים לרופא גדול, אז מלאך רפואל מגיע. הרופא הוא כלי, אני לא אומר שזה יפה להגיד את זה לרופא, ולהגיד שאתה שום דבר. כי זה לא כלי בדרך הטבע, להגיד לו ככה. בסדר, אבל יש רופאים שיגידו לך את זה לבד. אז זה הסדר, מי מביא את הרפואה? ואם מישהו זקוק להוכחה שזה לא צער שהוא עושה את זה, תסתכלו מה שקרה עכשיו. אף אחד לא מבין. מונושך, זה גם חלק מהפלפולים האמיתיים. אם ידעו על כך לפני כן, אז המחדל לא רע והיום. ואם לא ידעו, אז המחדל לא רע והיום. מונושך, איך שסובב את זה? אף אחד איך פרצו, יש להם כל מיני תפקידים, יש להם מכל הבחינות, לא מובן, אף אחד. התריעו אותם, לא התריעו אותם, אני אגיד למקום אחד, אגיד לכם את התשובה. אף אחד לא פשוט לא מבין. אז מה אפשר? אם השם לא איש מריר, שוב שקט שם, זה לא יעזור, זה הכל. מה יסקל ברוך הוא? אם אנחנו רוצים שיהיה ניצחון, זה בסך הכל לא עושה לנו שום ניצחון. תוציא את הרעיון הזה בראש, זה רעיון פסול, רעיון טרף, זה גם רעיון לא מציאותי. ואני אסיים עם וורט אחד ששמעתי מהמון שנים מהשליח בסידני, הרב פלדמן. הוא אמר שבמלחמת ששת הימים יש שני סיבות שעם ישראל, שאנחנו ניצחנו במלחמה. הסיבה הראשונה, יש סיבה בדרך הטבע, ויש סיבה בדרך למעלה מדרך הטבע. סיבה בדרך הטבע כי כולם אמרו טילים. זה הסיבה שניצחו. יש גם למעלה מדרך הטבע כי היה צהר. הפלפונים, אז יש לנו סיבות טבעיות שאנחנו יכולים לנצח, זה המלחמה. כל עם ישראל מסתכלים, אין לישראל תלוי עליכם.
כל עם ישראל מסתכל עליכם, אפילו יש ביום, אנחנו עומדים בפרשת שופטים, יש ביום זכו שמע ישראל. שמע ישראל אתם קוראים, וזה כבר עוזר לנו מלחמה. שבחום ישבו וילמדו בסמלי, פשוט זה יגרום לניצוחן, עד בעזרת השם יהיה ניצוחן, אנחנו נראה את הבשורה הגאולה, אני לא יודע בדיוק איך זה, יש גם חבר'ה שמבינים גם את זה, איך זה מתקשר לתהליך הגאולה, זה בטוח שזה מתקשר, אין ספק. בשבת בראשית נ"א, אני זוכר שהרב דיבר על זה הלא נורא כשהוא גויים זה גם חלק מהסימן הגאולה, שהחושך הוא חלק מהסימן הגאולה, בדרך כלל הרב לא דיבר בסגנון הזה, בשבת בראשית נ"א, כל הפברינג, הרב דיבר על החושך שלפני הרב. מה כתוב? וחושך בני ישראל, הם כמי יואל. הכל זה סדר של חושך אחר חושך, גם מריגושתם של גויים הוא לריק. אבל בסוף יוצא מזה, אז אנחנו נראה בזאת השם שזה הכל חלק מהפתוח הסגולה, ואז הרב יסתכל על הבחורים הללו ויגיד, אלו כן גדולים שגידלתי.